היי לכולם, אני ורד דנוס ואני סטיליסטית אישית ומנחת סדנאות סטיילינג בדגש על העצמה ואהבה עצמית. בסרטון היום אני רוצה לדבר על פריטי לבוש צבעוניים, בעלי אתפס צבעוני כלשהו ואיך אנחנו משלבים אותם כל פעם אחרת בהופעה. כי אני יודעת שיש הרבה נשים שנמנעות מלרכוש פריטי לבוש כמו מכנסיים, חצאית, ז'קט, שיש להם יותר מצבע אחד, כי הם פשוט לא יודעות איך לשלב מעבר לשחור וג'ינס, לדוגמה. אז אני רוצה להראות לכם דוגמה של המכנס הזה לדוגמה, כן? הוא מכנסיים צבעוניים, אני לא יודעת אם אתם רואים פה, זה לא שחור, זה ירוק, ירוק בקבוק כזה. כלל ראשון לשילוב אתפסים צבעוניים בהופעה. בעצם האתפס הוא מנחה אתכם, זאת אומרת, כל צבע שיש, שקיים על גבי המכנסיים האלה, יכול לשמש אתכם בחלק העליון, בחולצה, בז'קט. זאת אומרת, אדום ילך פה נפלא, ירוק על כל גווניו, גם תתי צבעים הולכים פה נהדר, שמנת, צהוב, לא צריך לפחד מצבעים. אז אם אני מתחילה במוכר והידוע, כן, יש לי פה גולף שחור, זה ה-obvious, אוקיי. זה ילך נפלא עם ז'קט ג'ינס, נכון? זה ירגיע לי את ההופעה, הופעה רגועה בהחלט, אבל אני יכולה להשתמש פה גם בז'קט האדום. ואוקיי, רגע. אני יודעת שיש נשים שנמנעות מהצבע האדום כי הוא בולט, אבל תאמינו לי, זה עובד נהדר, אוקיי? מכנסיים שיש בהם גם קצת אדום, שחור ואדום, עובד נפלא. בואו נמשיך. השריג הירוק הזה, יש לי פה ירוק במכנסיים, ירוק יותר כהה, ירוק יותר בהיר. כל הגוונים, תתי גוונים הירוקים עובדים פה נהדר. אז הירוק הזה, ויש פה את הירוק בקבוק שמשתלף בו נפלא. ועכשיו בואו ניקח את זה עוד צעד אחד ונשלב את זה עם הז'קט החום לדוגמה, אוקיי? עכשיו, למה אני אומרת חום? כי מי שבאמת קשה לה יכולה כל צבע ניטרלי, שזה אומר חומים, אפורים, לבנים, שמנת, ג'ינס, משתלב נפלא עם כל צבע. אז אם קשה לכם עם שילובי צבעים בהדפסים, לכו על המוכר והבטוח. זאת אומרת, ז'קט קאמל הולך פה נפלא עם כל הצבעים שקיימים פה. אז הנה עוד שילוב. גם הצבע הצהוב ילך פה נפלא עם המכנסיים האלה. כן, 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 זה קצת נועז. אתם יכולות להרגיע עם ז'קט ג'ינס, עם ז'קט שחור, אבל זה עדיין עובד נפלא. לוק נוסף עם המכנסיים האלה יכול להיות עם חולצה בגוון בורדו, מכנסיים ככה, כן? חולצה בגוון בורדו, ומעל זה אני יכולה להוסיף את הז'קט הזה בגוון ורדרד פודרה, אוקיי? תסכימו איתי שזה נראה מהמם ביחד. ועכשיו אני רוצה להראות לכם לוק נוסף. אני כבר אראה לכם את זה בתמונות, בסרטון. איך אני לוקחת פריט כמו חולצה מודפסת עם כמה גוונים, כמה צבעים, וכמה הופעות אני יכולה ליצור מאותה חולצה, וכל פעם זה נראה ממש אחרת לגמרי. אז בואו נראה איך אני עושה את זה. מדובר בחולצה בעלת צבעוניות דומיננטית, ואני פשוט הלכתי לפי הצבעים שנמצאים על גבי החולצה. אז אם זה מכנסון קצר שחור שכמובן מתאים, ומכנסיים בצבע סגול אז אלגנטיים, ושידחתי גם תיק ירוק, שני הצבעים נמצאים על גבי החולצה, נוצר לוק מאוד מיוחד. כאן שילבתי סמלת סרפן בצבע ירוק בגוון אחר ומגפיים בצבע בז' ניטרלי. לוק שונה לחלוטין משני הלוקים הקודמים וזה נורא כיף.
בלוק הזה השתמשתי באותה סמלת סרפן, הפעם במצב פתוח, כווסט ארוך שנותן לי קווי אורך מאוד יפים, מכנסיים דמויי אור בגזרה גבוהה. לוק שונה לחלוטין. וכאן השתמשתי בחצאית מידי בצבע ירוק בגוון אחר, קורדרוי, תשימו לב שאני משתמשת גם בשילובי טקסטורות שונים שנותנים עניין להופעה. וכאן אני במכנסי ג'ינס בגזרת סלוצ'י בצבע קאמל ניטרלי, שכמובן משתלב נהדר. מגפונים בצבע סגול חציל, שגם מתכתבים עם הגוונים שעל החולצה. לוק שאני מאוד אוהבת. כאן הלכתי על סגנון אחר לחלוטין. לקחתי סרבל ג'ינס שהוא קז'ואל, זרוק. שילפתי עם החולצה הטרנדית, האלגנטית, הדומיננטית הזו, והמקפונים מקודם, הסגולים. זהו, עוד סרטון הגיע לסיומו. ראיתם איך חולצה שבאמת היא בצבעוניות דומיננטית, איך אפשר להוציא ממנה כל כך הרבה הופעות מעניינות, מגוונות. בנות, אל תפחדו מצבעים, אל תפחדו מהדפסים ושילוב שלהם בהופעה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח ללייק, לתגובה וגם לשיתוף. אפשר להתחבר לערוץ היוטיוב שלי ולאינסטגרם שלי, Style & Roses. יש שם עוד המון טיפים והשראות. סרטון אחר, אני אראה לכם איך עושים שילובי הדפסים, כמו שאני עשיתי כאן, השילוב המנומר עם השריג המודפס הזה. אז זה כבר בסרטון אחר. זהו, עד הסרטון הבא. נשיקות!